אנחנו עוד פעם דיברנו על השתלשלות ספירת, עד שהגיע לספירת המלכות, התחלנו מספירת הכתר. הכתר אמרנו, רצונו לפי לנבראיו, שם כבר הנברא כבר נמצא במחשבת הבריאה, ומחשבת הבורא זה כבר גמר מעשה, ממילא נולדה ספירת החוכמה, שהיא הרצון לקבל הגדול ביותר מלאה באור, כי זו הייתה מחשבת הבריאה. הרצון לקבל שבספירת החוכמה רצה להידמות לאור, ולכן נולדה ספירת הבינה, שהיא כולה השפעה טהורה, כל מה שיש לנותן למלך, ולכן אור שנבחן בזור לחסדים. ספירת הבינה בסופה ראתה שהיא לא יכולה להתקיים ללא אור דחוכמה, ולכן היא רצתה למשוך כדי חיותה, וזה ספירת הזעיר אנפין, שזה פנים קטנות, חוכמת אדם תאיר פניו, פנים מבטא אור דחוכמה, היה מעט אור דחוכמה, והרוב זה אור דחסדים מספירת הזעיר אנפין. ספירת הזעיר אנפין התחילה להשתקק אחר האור, ואז נולדה ספירת המלכות. ספירת המלכות כולה בקדושה, מלאה באור, יש בה גם רצון לקבל שיש בספירת החוכמה, ויש בה גם את ההשתוקקות, ולכן התענוג הוא גדול ביותר. ולכן התענוג הוא גדול ביותר בקבלה. ספירת המלכות החליטה שהיא רוצה לקבל בדרך נעלה יותר, ולכן היא החליטה שבדרך הזו שהיא מקבלת על מנת להנות, היא לא רוצה לקבל. היא לא דומה בזה לבורא. ולכן החליטה בדרך הזאת היא לא רוצה לקבל. וזה נקרא קישוט, זה לא היה הכרח, זה היה מתוך בחירה. היא לא הייתה מוכרחת לעשות את זה. וברגע שכיוון שאין כפייה ברוחניות, ממילא האור מסתלק. מה פירוש האור מסתלק? ספירת המלכות לא רואה את האור, לא מבחינה באור. אף על פי שבאור אין שום שינוי. כי היא לא רצתה לקבל בדרך הזאת. המצב הזה שאנחנו אומרים שאין עכשיו אור בספירת המלכות, זה אומר שהאור מסתלק גם מכל הספירות העליונות, כי כל הספירות העליונות שדיברנו עליהן, כתר, חוכמה, בינה, זעיר אנפין, הם המולידים, הם הביאו לספירת המלכות, הם הולידו אותה, ההשתלשלות שלהם גרמו למצב של ספירת המלכות. כיוון שאין אור במלכות, שכל ההולדה הזאת, ההשתלשלות הייתה עבור המלכות, שהיא הכלי, היא מחשבת הבריאה שבו תהיה את התענוג, ממילא אנחנו אומרים שהאור יסתלק מכל הספירות העליונות. אין מקצת ברוחניות. ברגע שאור מסתלק מספירת המלכות, הוא מסתלק גם משאר הספירות. המצב הזה שלא מאיר אור בספירות נקרא עולם העיגולים. למה הוא נקרא עיגולים? עיגול זוהי צורה גיאומטרית שכל הנקודות במרחק שווה מן המרכז, אין מעלה ומטה בחשיבות. זאת אומרת, אם נסתכל על העיגול בצורה הזאת, אז זו הנקודה העליונה, אז היא יותר חשובה מהנקודה האמצעית, לכאורה. אבל הנקודה האמצעית היא יותר חשובה מהנקודה התחתונה, אבל אין פה עניין של מעלה ומעלה, כי כולם במרחק שווה מהנקודה המרכזית. לבטא את המצב שכל הספירות ריקניות מאור, ואין מעלה ומטה חשיבות בספירות, זה נקרא עולם העיגולים. כלומר, בספירת הכתר אמרנו, העוביות זה בחינת שורש. בספירת החוכמה העוביות זה בחינה א', בינה זה בחינה ב', זעיר אנפין זה בחינה ג', ומלכות זה בחינה ד', זה העוביות הגדולה ביותר. העוביות הזאת, ברגע שהאור יסתלק בבחירה חופשית, אז אנחנו אומרים שזה שעכשיו ספירת המלכות איננה מקבלת אור, היא לא נבחנת למטה בחשיבות מהספירות העליונות. אף על פי שברגע שהיא החליטה שהיא לא רוצה לקבל בדרך הזאת, היא לא יכולה לקבל על בחינתה עצמה, בחינה של רצון לקבל על מנת להנות, אבל אין מעלה, היא לא פחות חשובה מספירת הכתר. כיוון שהאור עדיין לא מאיר, הדבר נעשה מבחירה חופשית, לכן העוביות שלה לא ניכרת כפחיתות. וכיוון
שהאוביות שלה לא נקערת כפחיתות, ממילא אנחנו אומרים שאין מעלה ומטה בחשיבות, ולכן אנחנו אומרים שזה נקרא עולם העיגולים. לאחר מכן, מלכות מבינה, אני במצב הזה לא גורמת נחת רוח לבורא, כי מחשבת הבריאה ליהנות לנבראיו. אם אין אור בתוכי, אין הנאה ותענוג אשר מתברך. לכן היא מחליטה, אני אקבל את האור, אבל אני אקבל אותו בדרך נעלה יותר. ולכן, כל האור, אני אשר לא שניתי, האור לא מתפעל מספירת המלכות שהחליטה לו לקבל, הוא עדיין מנסה להאיר במלכות. אבל ספירת המלכות דוחה את האור. היא דוחה את האור, והמצב הזה נקרא אור חוזר. כלומר, אני מדגיש, אין פה אור שמאיר, אלא אנחנו מדברים, האור זה שפע שנמשך מעצמותו יתברך, שאין לנו בזה שום השגה. באור אין שום שינוי. אלא ספירת המלכות קולטת כאילו האור רוצה להאיר בתוכה, והיא דוחה את האור. היא אומרת, כל אור שאני מקבלת על מנת להנות, אני לא רוצה לקבל. איזה אור אני אקבל? אור שאני יכולה לקבל אותו על מנת להשפיע נחת רוח לשם יתברך. המשל בדבר הזה, שאם יש אדם החליט, אני אוכל לשם שמיים, לא על מנת להנות. מביאים לו בצל, מלפפון, הוא מצליח לכוון. אוכל וחושב, אני לא ייהנה מזה, אני אוכל על מנת לעשות נחת רוח לשם יתברך. נכון שאני אוכל ומקבל, אבל אני לא רוצה ליהנות מזה. אני אוכל בשביל לתקן את הנשמות המגולגלות בזה, בשביל לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא, אבל לא על מנת ליהנות. תענוג כזה שמלפפון, הוא יכול להתגבר עליו. תודה רבה. אבל אם זה כבר תענוג גדול יותר, נניח מביאים לו עוגת קרם והוא אוהב עוגות. עכשיו הוא אומר, טוב, אני עוגת קרם, אני יודע מראש, אם אני אוכל את העוגה, אני אקשר, אני אוכל על מנת ליהנות, אני לא אוכל להתגבר ולאכול את זה על מנת להשפיע. אחרי הוא מחליט, אני לא אוכל. עוגת קרם, אני לא אוכל. אבל את המלפפון אני כן אוכל. כי את העוגת קרם אם אני אוכל, זה יהיה על מנת ליהנות. זה תענוג גדול מדי. אבל את המלפפון אם אני אוכל, אני אוכל לאכול על מנת להשפיע, לא על מנת ליהנות. ואת זה הוא כן אוכל. האור שמלכות עכשיו מה היא עושה, היא דוחה את האור. היא אומרת, קודם כל אני אעשה חשבון. איזה חלק מהאור אני אוכל לקבל על מנת להשפיע? איזה תענוג מהאור? החלק הנמוך יותר באור, התענוג הקטן יותר באור, אותו אני אוכל לקבל על מנת להשפיע. אבל את התענוג הגדול יותר באור, אותו אני לא אקבל. כי אני יודעת, אני לא יכולה לקבל אותו על מנת להשפיע. אני אקבל אותו על מנת לקבל. חלק האור שהיא מקבלת, זה נקרא אור הטעמים. וכך אוכל יטעם. יש טעם באור הזה. זה נקרא אור פנימי. אור שנכנס לספירת המלכות. החלק שהיא דוחה, זה נקרא אור חוזר. אור חוזר זה נקרא אור, לא חושך, אבל פי שמחזירה את האור, בגלל שההתגברות הזאת, שהיא מתגברת ולא מקבלת את האור הזה על מנת להנות, ההתגברות הזאת זה אור, זה תענוג. יש תענוג לנברא כאשר הוא מתגבר. ולכן זה נקרא אור חוזר. שוב, אין פה אור, לא תנועה של אור, אנחנו מדברים ברוחניות, אלא הכל, איך שמלכות, איך שהנברא, איך שהוא מבין את הדברים. ואז אנחנו מגיעים לפרצוף הראשון שנולד בעקבות זה, פרצוף גולגלתא, אבל מה קרה לאחר מכן, איך הוא נולד, זה אנחנו נסביר בשלב יותר מאוחר. עכשיו נראה פה את זה, את הדברים פה בדפים. הצמצום. נתחיל עמוד 67 אצלכם. מלכות קיבלה, מה השאלה? מלכות קיבלה את אותו אור שיש בספירת החוכמה, אבל ההרגש הוא שונה. מטעם שבספירת החוכמה עדיין לא הייתה השתוקקות לאור. מה שאין כן במלכות כבר יש השתוקקות מרבית, ולכן אור הוא מורגש אצלה ביותר.
והנה, כפי שאור החוכמה, אשר בספירת החוכמה, גרם לכלי שלא ירצה לקבל, אלא ירצה להיות משפיע, כי הרי אמרנו, רצו לקבל הושפע מהאור שבעיר בתוכו, כמו שאדם מגיע לרב גדול, הוא מושפע ממנו. ועכשיו, זוהי תכונת הבינה שלאחר שהכלי הושפע מהאור, כך קרה גם במלכות. האור שהיה בה מבחינת ממלא כל המציאות, פעל בה שתחשוק להידבק במעציל. דבקות במעציל כוללת בחינה שלילית, דהיינו שמחליטה לא לקבל, כמו שהמעציל איננו מקבל, וכן כוללת בחינה חיובית של רצון להשפיע, כמו שלמעציל יש רצון להשפיע. אז נמצא שהמלכות רצתה להשוות צורתה למעציל. נמצא שיש בית תהליכים דומים בבינה ובמלכות. שתיהן הפסיקו לקבל ועסקו בהשפעה. אלא שהרצון להשפיע קיים בבינה הוא הכנגד של הרצון לקבל הקיים בחוכמה. וכלומר, בינה עם מה היא מתמודדת שהיא מחליטה להשפיע, להתגבר על הרצון לקבל שיש בספירת החוכמה, נכון? ובחוכמה יש רק רצון לקבל ואין השתוקקות. לכן, ההתגברות שיש בבינה היא מתגברת על עוביות יותר חלשה, בחינה א', כמו שאמרנו. ולכן, זו לא התגברות מלאה ואמיתית. מובן, זו לא חזרה בתשובה אמיתית. מה שאין כי בספירת המלכות, שם הרצון לקבל הגדול והשתוקקות, אין בכלל ניצוצי השפעה. הכל זה רצון לקבל והשתוקקות גדולה ביותר. ממילא אצלה נבחנת חזרה בתשובה אמיתית, כי נדרשת התגברות גדולה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה לדורו. אמן. וממילא ההתגברות שנתנה ספירת המלכות, זו התגברות גדולה ביותר. אני אדלג פה על הקטעים האלה. תעברו לעמוד הבא, עמוד 68, בקטע השלישי. פעולת הצמצום לא פעלה על האור, אלא על הכלי. הצמצום, כי הצמצום אין פירושו שאמרנו שהאור מסתלק, כי באור אין שום שינוי, אלא הוא במצב המנוחה מוחלטת, אלא הכלי הוא שהוציא את עצמו מחוץ לאור. לכן, פעולת הצמצום הייתה על הכלי. הכלי צמצם את עצמו, כפה על עצמו, אני לא מקבל את אור בדרך הזאת. משל, חמישה אנשים עומדים ומסתכלים כל אחד במשקפת אחרת לכיוון מטוס שטס במרחק. כל אחד מהם מגדיר את גודלו של המטוס במספר מטרים שונה. אחד אומר הגודל של המטוס זה 2 מטר, אחד אומר שהגודל של המטוס זה 4 מטרים. כולם דוברי אמת, כי כל אחד מדווח מה שהוא רואה. ההבדל ביניהם נובע מכך שיש להם משקפות באיכויות שונות. אבל המטוס לא מתפעל מזה, מהמשקפות שלהם. ואין שינוי בגודל של המטוס, הוא לא קטן והוא לא גדל. כל השינוי הוא במשקיף, בגלל המשקפת השונה. למעשה הגודל שלו גדול ממה שהם משיגים, רק לפי איכות הכלים שברשותם, הם מנסים להשיג את גודלו של המטוס. מה הנמשל? האור עצמו, זה, במשל זה המטוס, הוא במנוחה מוחלטת. כמו שבמטוס אין שינוי בגודל, כך באור עצמו. אין בו שינויים. רק הנבראים הם שרואים שינוי באור האלוקות לפי איכות המשקפות שלהם, דהיינו לפי איכות ההשתלמות שלהם מבחינת רצון להשפיע. מנוחה, כשאומרים שבאור יש מנוחה, המנוחה מרמזת על שלמות גמורה שאין בה שום שינוי. לכן אנחנו אומרים באור, שזה שפע שנמשך מעצמותו יתברך, זה הוא במנוחה מוחלטת. בשבת אנחנו אומרים, רצינה במנוחתנו. מנוחה מרמזת על שלמות. אז בשבת מגיעים יותר לשלמות, רצינה במנוחתנו. וכיוון שאדם הגשמי נמצא במצב של חוסר שלמות, לכן הוא תמיד נמצא בתזוזה. הוא מחפש תמיד את המצב הטוב יותר. אין לו שלמות במצב שלו עכשיו, אז הוא זז. מחפש
מצב טוב יותר. כי המצב הנוכחי לא מוצא חן בעיניו, יש לו חיסרון. נמצא התנועה מצביעה על חיסרון. המנוחה מצביעה על כך שאין צורך בדבר, כי היא מורגשת שלמות. לכן התפילות בשבת סובבות סביב עניין המנוחה, כמו רצינו ומנוחתנו, כבם רצה להניח להם מנוחה של מה שאתה רוצה, וכולי, כי המנוחה מבטא תמיד שלמות. הבדל כשאומרים מנוחה שלמה לבין רצינו ומנוחתנו, זה מנוחה בלי שלמה? לא, המנוחה מביעה שלמות, מנוחה זה שלמות. עצם המנוחה זה שלמות. מה העניין במנוחה שלמה? מה העניין במנוחה שלמה? מה, מי אמר מנוחה שלמה? מנוחה שלמה שאתה רוצה בה. מנוחה שלמה? אז זה רק לבוא ולהסביר שהמנוחה היא שלמה, כדי שאומרים שהמנוחה היא בשלמות. מנוחה שלמה שם הכוונה שהמנוחה היא מנוחה אמיתית שלמה, לא מנוחה חסרה. כלומר, מנוחה שיש בה גם כן חוסר מנוחה. הכוונה שהמנוחה היא מנוחה שלמה, מנוחה אמיתית. אבל סתם מנוחה היא מצביעה על שלמות. עכשיו, כיוון שהאור בא מתוך רצונו לטיב לנבריו, על כן הרצון המגולה באור הוא הרצון להשפיע. כי האור, אמרנו, זה גילוי אלוקותו, לכן כולו רצון להשפיע. לכן הוא פועל במלכות כך שגם היא תחשוב על השפעה, כמו טבע האור שמאיר בתוכה. בשלב הראשון האור פועל בה ונותן בהרגשה שיש שינוי צורה בינה ובין המעציל. אמנם רצון להשפיע אין בה, כי הטבע שלה הוא רצון לקבל לתועלת עצמה, אבל היא מחליטה שלא לקבל כלל, כמו שבמעציל אין עניין של קבלה, וזה נקרא צמצום. זה הצמצום הראשון. הצמצום הראשון שמחליטה לא לקבל, להידמות לבורא, וזה צמצום. אמרנו שהצמצום פועל על ספירת המלכות, על כלי הקבלה. היא כופה על הרצון לא לקבל. הרצון קיים, רק היא כופה אותו, מצמצמת אותו, שלא יקבל. ולכן תדעו כלל, כל דבר שבקדושה מתחיל בצמצום. אדם רוצה לפעול בקדושה, אנחנו נראה את התהליכים בעולמות עליונים, על פי זה נלמד, אבל כל דבר שבקדושה מתחיל בצמצום. צמצום הרצונות, צמצום התאוות. עכשיו, המלכות סוגרת את עצמה מלקבל את השפע העליון. הרצון לקבל הוא לא יתמעט, הוא קיים, הוא גדול, כמו שהיה. אלא שהמלכות מחליטה לא להשתמש בו לקבלת האור. וממילא האור לא מהיר, כי אמרנו שכל הבחנות שבאור זה לפי ההרגשה שבכלי. ואם הכלי לא רוצה להשתמש ברצון לקבל שבו, ממילא זה נבחן כאילו האור מסתלק. למה? כי ברגע שהוא לא רוצה להשתמש ברצון לקבל, אז הוא לא מרגיש את התענוג של המילוי והדבקות באור האלוקי. עכשיו, כל המינוחים שאנחנו אומרים פה לגבי האור זה רק על מנת לסבר את האוזן. כמו שאמרנו, האור בעצם לא מסתלק ולא מתפשט, אין בו תנועה בכלל, אלא במנוחה מוחלטת. והאמת היא שנכון יותר היה לומר שהכלי הסתלק מאור, ולא שהאור הסתלק מהכלי. למה אנחנו אומרים בספרים שהאור הוא שהסתלק? זה נובע מכך שכי יש עניין שהתחתון יחוש להרגיש שהעליון מתפעל ממנו. כי זה מקדם את התחתון, מובן. ולכן ננקטת הלשון של האור הסתלק, האור מתגלה, כדי שהתחתון יחוש שהעליון משתתף איתו במהלכים שלו. ברגע, כמו שאנחנו אמרנו השבוע באחד השיעורים, שאחד הדברים שאדם צריך להתפלל עליו, שהוא יאמין באמונה שלמה שיש נחת רוח לבורא במעשים שלו. ברגע שאדם מאמין שיש נחת רוח לבורא במעשים שלו, אז יש לו את הכוח להתאמץ ולעשות על מנת לעשות נחת רוח לבורא. אבל אם זה לא ברור לאדם שיש לו נחת רוח, הוא אומר, מה המעשים שלי כבר עושים? מה הם שווים? איזה נחת רוח? אז זה מוריד לו את היכולת, ההתגברות, את הכוח להתגבר, לעשות את המעשים על מנת לעשות נחת רוח לאשר יתברך. לדוגמה, אם יש ציבור שנמצא בצרה לא עלינו, זה נותן כוחות לאדם לבטל את עצמו למען הציבור. הוא מוכן לבטל את כל הרצונות שלו בשביל הציבור, בתנאי
שזה בתורת ודאי, שמה שהציבור צריך אותו, זה בתורת ודאי. וממילא, אנחנו אומרים, הגוף זה הרצון לקבל, תמיד אומר, מה יצא לי מזה? מה יצא לי? שאני מתאמץ עבור אחרים, מה יצא לי מזה? זה הגוף. אבל, וזה נעשה בצמצום מת, כמו שלמדנו. עוד לא למדנו את זה פה. אבל ברגע שהאדם יודע שזה עבור הציבור, וברור לו, אז זה ברי וברי, ברי וברי, זה נותן כוחות לאדם לבטל את כל הרצונות שלו. אבל אם זה ספק אם הציבור רוצה, צריך אותו, אין ספק מוציא מידי ודאי. ודאי הגוף שלו רוצה לקבל. הציבור ספק רוצה, הוא לא יקבל את הכוחות להתגבר, לבטל את עצמו עבור הציבור. אם האדם ידע בבירור שהמעשים שלו פועלים נחת רוח לשם יתברך, אז זה כבר ייתן לו כוחות עצומים, כוחות התגברות עצומים. אבל אם זה לא ברור לו, לא ברור לו שזה עושה נחת רוח לשם, אז הוא נחלש מאוד. כי זה ספק, ואין ספק מוציא מידי ודאי. לכן אחד הדברים שאנחנו אומרים שצריך שהאור יהיה לתחתון הרגשה שהאור מתפעל מהמעשים שלו. כמו שלפעמים אדם רואה איזו השגחה, ורואה שהוא עושה מעשים טובים, אז הוא רואה השגחה חיובית. אז זה נותן לו את הכוח. הוא מבין שהקדוש ברוך הוא מרוצה מהמעשים שלו. בעצם אנחנו אומרים באור אין שום שינוי, הוא לא מסתלק. אז למה אנחנו אומרים האור הסתלק, האור נכנס? אלא ככה תחתון ירגיש את הדברים. וצריך שהתחתון ירגיש שהעליון מתפעל ממנו. הוא עושה איזה מעשה, האור מסתלק, או האור נכנס. וזה מקדם את התחתון, זה נותן לו כוחות התגברות, נכון? לכן הלשון הזאת היא כך. אבל המציאות האמיתית, אני השם השניתי באור ובמנוחה מוחלטת, בשלמות מוחלטת, והכל זה כלפי הכלי. גם כאן מה שאמרנו בשלב הראשון, האור פועל בה ונותן בה הרגשה שיש שינוי בינה ובין המעציב, זאת אומרת שהיא הרגישה. כן, הוא מתפעל מהאור, כן. האור פועל בה, הכוונה שהכלי מתפעל מהאור. כמו שאדם בא לגדול הדור, אז הוא מתפעל. זה גורם בו שינוי. אפילו אם גדול הדור רק יישב, הוא רק רואה אותו. הוא במנוחה מוחלטת. אבל עצם הקרבה לגדול גורם בו איזושהי התפעלות. זה הדבר פה. אפשר להגיד שזה התערות הבלטתה. בואו נעשה עכשיו עוד מושגים. מה זה ייתן לך? כתוצאה מהצמצום הזה, הסתלק כל האור, כל האור האינסוף. ברגע שמלכות מחליטה, אני לא רוצה לקבל בצורה הזאת. והואי וקיים כלל של אין העדר ברוחניות. כלומר, כל בחינה שיוצאת ברוחניות אינה נעדרת ואינה מתבטלת לנצח. אלא כל פעם יש תוספת מצב על המצב הקודם. לכן, אמנם אנחנו אומרים שהמלכות צמצמה את עצמה מלקבל את האור, אבל אין שינוי כלל במצב האינסוף. זאת אומרת, עד עכשיו דיברנו על עולם האינסוף. מה זה עולם האינסוף? זה מחשבת הבריאה. ששם ספירת המלכות לא עשתה סוף על האור, היא קיבלה את כל האור שהיא רצתה. אחרי זה נקרא אין סוף. אני מדגיש, כשאומרים אין סוף אנחנו לא מדברים על הבורא יתברך, אין לנו שום השגה בשם יתברך. להגיד אין סוף, אני כבר מגדיר משהו. ואנחנו לא מגדירים, אין לנו שום השגה בשם יתברך. לכן כשאנחנו אומרים אין סוף זה מצב אין סוף. מצב שספירת המלכות הייתה מלאה באור, בדבקות מוחלטת. אם כן, אנחנו אומרים, אין נעדר ברוחני. מצב שהיה קיים לנצח. אז מה זה שאנחנו אומרים שעכשיו ספירת המלכות מצומצמת? ספירת המלכות שמלאה באור נשארה ללא שינוי. רק יש לנו מצב חדש של ספירת המלכות שהיא מצומצמת מהאור. מובן? לכן, יש שני מצבים. א', עולם האינסוף. שם האור התפשט בסדר הדרגתי מכתר עד מלכות ליצירת הכלי. וכשנולדה ספירת המלכות קיבלה את כל אור האלוקות התברך. המצב השני, מלכות מתחילה להרגיש שוני בינה ובין המעציר. שזה גרם לה למעין הרגשת אי נעימות. רגש הזה נבחן לחידוש. זה לא היה לפני זה. ברגע הראשון היא קיבלה את האור, כל האור, נהנתה מהאור והייתה בדבקות מוחלטת.
שאני אומר רגע אין פה זמן, אלא הכל היה בבת אחת. שאני אומר רגע לפני, רגע אחרי, הכוונה סיבור מסובב. כמו, אם ניקח עכשיו מערכת גלגלים, שיניים, גלגלים, מסתובבים, אחד מפעיל את השני, מכירים את זה? בעבר היה יותר, היום כבר פחות רואים את זה. כולם מסתובבים באותו רגע, אבל אף על פי שכולם מסתובבים באותו רגע, יש גלגל אחד שמפעיל את הגלגל השני, וכן הלאה. אותו דבר, הכל היה, אפילו להגיד רגע זה הרבה, אין זמן עדיין, אלא אנחנו אומרים שיש פה סיבה ומסובב. אנחנו שנתונים תחת שליטת הזמן, קצת קשה לנו להבין את המושג הזה. על כל פנים, מלכות מתחילה להרגיש שוני בינה ובין המעציל, וזה דבר חדש, לא היה לה לפני זה הרגשת אי נעימות, וכל חידוש יוצא בתור בחינה חדשה בפני עצמה. לכן אנחנו מבחינים כעת בעולם השני החדש, עולם הצמצום, ובו שוב התפשטות האור מכתר עד המלכות, כי אין מדרגה שאינה מסודרת לפי הסדר הזה, כי כל ההשגה שלנו זה רק במה שהכלי השיג מהאור, וכלי נקרא מלכות, ומלכות אינה יכולה לצאת אלא מתוך דלת הבחינות הקודמות לה. ולכן אנחנו אומרים שפה שוב יש התפשטות של האור בכל הבחינות, בחמש הבחינות כמו שאמרנו מקודם. כלומר, כל מצב חדש זה התפשטות אור על כל הספירות, 10 ספירות או 5 בחינות כמו שהגדרנו אותן. והנה נשארו כל 5 בחינות אמרנו ריקניות מאור לחלוטין. נשאלת השאלה, מדוע כל 5 הבחינות נשארות ריקניות מאור? הלא, רק המלכות עשתה את הצמצום, ואור היה צריך להישאר בכתר חוכמה בינה וזר אנפין. למה הסתלק גם הספירות הללו? תשובה, כל התפיסה שיש לנו בדלת הבחינות הראשונות היא רק לפי השגת המלכות. ואם המלכות אינה רוצה, כלומר, מלכות משיגה את הגורמים שלה, מלכות מבינה את הגורמים שלה לפי המצב שלה עכשיו. כמו, אם למשל בא אדם מזמין שולחן, באו בעבודה ועשו סרטוטים ושמו פורמייקה ועיצובים, אחר כך הייתה מסעית, הבניין הוא בלי מעלית, העלו אותו 4 קומות את השולחן. בא אדם, הוא רואה את השולחן, הוא מבין, הוא מתחיל לשחזר. איך זה היה? זה היה עץ. אז כנראה עשו פה כל מיני סיטוטים וכל מיני החלקות וכל מיני דוגמאות, איך עבדו ואיך עשו את זה, הוא כבר מבין. איך הביאו את זה מהנגריה אליי, הייתה מסעית. ואיך? זה עלה למעלה, אין מעלית, אז סחבו את זה בידיים. כלומר, זה נקרא שמלכות משיגה את הגורמים שלה, מובן? מלכות מבינה איך היא נוצרה, איך היא השתל שלה. אם כן, הכל זה לפי השגת המלכות. ואם המלכות אינה רוצה לקבל יותר, אין לנו גם תפיסה בדלת הבחינות הראשונות. לכן, נבחן שהאור הסתלק מכולן, כי אין לנו כבר תפיסה בדלת הבחינות הראשונות. דלת הבחינות הראשונות הן עדיין לא נבחנות לכלי. הרבה פעמים הן נקראות אור בלי כלי, כי כלי זה ספירת המלכות. רצון לקבל והשתוקקות. משל, לאדם יש כלי של שכל. בשכל מתלבש אור של הבנה, של מדע. בכלי של העיניים מתלבש אור הראייה. בכלי של האוזניים מתלבש אור השמיעה. כלים אלה מכונים כלים להתלבשות האור, אבל הם לא כלים אמיתיים. אור הראייה יכול להתלבש בכלי הנקרא עיניים, אבל הכלי של עיניים הוא לא כלי אמיתי, כי אין לו רצון לקבל ענה ותענוג. הרצון לקבל ענה ותענוג שבאדם הוא הכלי אמיתי. אדם רוצה ליהנות מזה נוף יפה. מה זה הרצון? האם זה העיניים שלו רוצות? לא. הלב שלו רוצה. לב חומד, נכון? הלב רוצה. איפה מתלבש התענוג? הוא מתלבש בעיניים. אדם רוצה לשמוע מוזיקה טובה. הלב רוצה. הרצונות, הרצון לקבל זו הנפש של האדם. איפה מתלבש התענוג? באוזניים. אדם רוצה להריח ריח טוב. שוב הלב רוצה והתענוג מתלבש באף.
וכולי. אם כן, כל אלה זה כלים להתלבשות האור. המשל הזה, אם כן, לקוח מרוחניות. כל הבחינות עד המלכות הן נקראות אור ולא כלים, או שנקראות כלים להתלבשות האור. כי אור מסוים מתלבש בכל אחת מהספירות, כמו שאמרנו, מספירת החוכמה זה אור דה חוכמה, מספירת הבינה זה אור החסדים. אבל הן לא נקראות כלי אמיתי, כי כלי אמיתי נקרא רק הרצון לקבל והשתוקקות. וכשהמלכות מחליטה שלא להשתמש ברצון לקבל שבה, אין מי שישיג את האורות שיש בדלת הבחינות הראשונות. אין את התענוג הזה, כי אין רצון. אם אין רצון, אז אנחנו לא אומרים שהיא עכשיו נהנית מנוף יפה מאוד. כי ברגע שאין רצון, אין את ההנאה. לכן נבחן שהאור הסתלק מכל 10 הספירות, ונשארו 5 בחינות ריקניות לחלוטין מאור, וזה נקרא עולם הצמצום. למשל, אדם שהוא ישן, הוא לא רוצה להשתמש בשכל, בעיניים, בחותם, אז אף על פי שבזמן השינה יש כל מיני מראות, עדיין יש נוף שהוא יושב בשדה, יש שם נוף הררי יפה מאוד, הוא לא נהנה ממנו. יש כל מיני מנגינות, הוא ישן, הוא לא שומע, הוא לא נהנה ממנו. כי עכשיו הוא לא רוצה להשתמש בדברים הללו. לכן אנחנו אומרים שכשאדם ישן, כלומר כאילו במצב שהוא לא רוצה עכשיו לקבל, אז האור, התענוגים הסתלקו מהעיניים, מספירת העיניים, מספירת האוזן, הכל הסתלק. אף על פי שאור במצב מנוחה מוחלטת, הנוף עדיין קיים, אלא הכלי לא נהנה ממנו, זה נבחן שהאור הסתלק. ואז נולדות 10 הספירות של עיגולים. 10 הספירות שנשארו ריקניות מכל אור לאחר הצמצום, מכונות בשם עיגולים. כי אמרנו, בעיגול אין הבחנה של מעלה ומטה, אלא כל הצדדים שווים אצלו. נמצא שתמונת העיגול מראה על השתוות. והעניין הוא שאין מעלה ומטה בחשיבות בין כל 5 הבחינות. הכתר לא נבחן ליותר חשוב מהמלכות, אלא כל 5 הבחינות הן באותה רמה של חשיבות. ואף על פי שהמלכות החליטה לא להשתמש ברצון לקבל, ולכן הרצון לקבל הנעשה כעת פסול לשימוש, בכל מקום, ספירת המלכות לא נעשתה מטה בחשיבות בגלל הדבר הזה. ומה הסיבה? כי המלכות פעלה את כל עניין הצמצום מתוך בחירה. לא היה כל עניין שיכריח אותה לעשות את הצמצום הזה. כיוון שבעולם מסוף היא הייתה בשלמות גמורה. ולא הופיע הרצון לקבל כאיזה בחינה חסרה או מקולקלת חס וחלילה. כי אינסוף הוא מחשב את הבורא השלמה בתכלית השלמות, ולא שייך בה שום פגם וחיסרון. למלכות בעצם לא היה חיסרון, היא הייתה יכולה להישאר במצב הזה, מצב האינסוף. אבל היא רק רצתה יתר שלמות, וזה נקרא קישוט. היות וקישוט הוא לא דבר הכרחי, אלא הוא בגדר מותרות. והשימוש במילה קישוט מראה שהצמצום לא נעשה מתוך הכרח, כי המלכות הייתה במצב של שלמות בתכלית השלמות במחשבתו יתברך. אלא שבחרה ביתר שלמות. לכן אנו אומרים שהמלכות לא נעשתה מטה בחשיבות בצמצום, כי הרי בחרה ביתר שלמות וביתר חיבור עם הבורא. לכן, כל 10 הספירות הריקניות מאור מכונות בשם עיגולים, להראות שאין בהם שום הבדל של חשיבות. עכשיו, אותן ספירות שלא מאיר בהם האור כתוצאה מהצמצום, הן נקראות עולם העיגולים. ספירת המלכות, אף על פי שהיא מבחינת טוביות בחינה ד', כל עוד האור לא מאיר, לא ניכר שכעת היא לא יכולה לקבל את האור בגלל הרצון לקבל, כי נעשה חוק כמו שנראה בהמשך, שכעת אי אפשר לקבל על רצון לקבל, וכיוון שזה לא ניכר כי האור לא מאיר, נבלת היא לא מטה בחשיבות מהספירות העליונות. אז אם כן, כיוון שאין מעלה ומטה בחשיבות, המצב הזה נקרא עולם העיגולים. בגלל שהאור לא מאיר בה, או שבגלל שהיא התגברה, ואז... כיוון שהדבר הזה נעשה מתוך בחירה של ספירת המלכות, לא בכפייה. אם כן, לא היה דבר שמכריח אותה, אז הפעולה לא נעשתה מתוך מטה בחשיבות שלב ראשון, כי לא היה דבר שמכריח אותה, וכל עוד האור לא מאיר, אז עדיין לא ניכר שיש איסור כעת לקבל את האור על מנת להנות. עדיין לא ניכר המצב הזה. לכן המצב ביניים,
לפני שהאור נכנס בכלים, במצב הזה נקרא עולם עיגולים. כי עכשיו מלכות לא נבחנת למטה בחשיבות. אין הבדל בחשיבות בין הספירות. בשלב הבא, כשהאור מתחיל לבוא ולהעיר, אז ניכרת שהיא מטה בחשיבות, ולכן זה נקרא 10 הספירות של הקו. כלומר, בקו יש לי קו של נקודה עליונה, נקודה תחתונה. זה בא לבטא שיש מעלה ומטה בחשיבות, לכן זה נקרא קו. קו זה גם מלשון, זה הקו שלי בחיים, זו הנהגה שלי, זה הדרך שלי, גם זה. אבל הוא מבטא שיש כבר מעלה ומטה בחשיבות. רגע, הצמצום בבריאה זה לא היה מוכרח? מה? לפי מה שהרב אומר, כאילו, פעולת הצמצום לא הייתה מוכרחת בבריאה. פעולת הצמצום, נכון, היא לא הייתה מוכרחת. מלכות עשתה את זה מתוך בחירה. אבל... כאילו העולם יכל להיות בלי צמצום. רגע, רגע, שאלה טובה. אבל אנחנו אומרים שזה מכונה בשם קישוט. כי אמרנו, אין, קישוט זה מעבר, זה לא חובה, נכון? אני יכול להיות בלי קישוט. אבל עכשיו הייתי בחתונה. אני מתאר לעצמי שכל האנשים בחתונה היו מקושטות. אין מצב שאישה תבוא לחתונה, יש מצב, אבל ברוב האנשים היא מרגישה איזשהו הכרח, לא הכרח אמיתי, לא כפייה, יש איזשהו הכרח לבוא מקושטת לחתונה, נכון? אז לכן זה בא לבטא באמת שבעצם מבחינת ספירת המלכות, אז היא בעצם עשתה את זה מתוך בחירה. היא הייתה בשלימות גמורה, בדבקות גמורה, בתענוגים גדולים. היא לא הייתה מוכרחת, יכלה להישאר, רק היא רצתה להתקבל בדרך יותר נעלה. אבל אפשר להגיד שאף על פי שהיא מבחינתה פעלה מתוך בחירה, אבל ברגע שהיא מושפעת מהאור, אז יש פה איזשהו הכרח סמוי. כמו, אמרנו, אדם בא לגדול הדור, ואז הוא בא, רואה איזושהי אישיות עצומה וגדולה, והוא מתרגש. אז זה עכשיו, הוא מחליט מתוך בחירה, אחרי שהוא ראה אותו, התרשם ממנו, אני אקבל עצמי איזה משהו, אני עכשיו לא רוצה, אני רוצה להתחזק במשהו. הוא בוחר לעצמו להתחזק, אבל יש איזשהו הכרח בנפש שלו בגלל הקרבה לגדול. נכון? זה לא, הוא יכל להיות גם בלי זה. אין פה איזושהי כפייה. לכן אנחנו מגדירים את זה בשם קישוט. לכן כל השתלשלות העולמות, כמו שנראה, אנחנו תמיד מדברים מצד הנברא. ספירת המלכות רצתה, וכולי. מה זאת אומרת ספירת המלכות רצתה? הרי הספירה זה אלוקות גמורה. אלא אמרנו, האלוקות הזאת זה רצון לקבל, וברצון לקבל מאיר אור. האור זה שפע שנמשך מעצמותו יתברך. אבל הרצון לקבל זה יש מאין. זה רצון. על שאנחנו מדברים על בחינת הרצון לקבל, אני אומר, ספירת המלכות רצתה. בינה רצתה. הרצון זה כלפי הנברא, שזה הרצון לקבל, הוא הנברא. אבל בעצם, השם יתברך, ודאי שאין אצל השם יתברך זמן כמובן, ואצלו המצב של גמר התיקון, גמר התיקון זה היה מצב שספירת המלכות מלאה באור. כלי הקבלה, בחינת ד' שהיום אנחנו לא יכולים להשתמש בהם, הם יהיו מתוקנים בגמר התיקון, ויהיה מצב של אינסוף, רק הקבלה תהיה בדרך יותר נעלה, ללא הרגשת אי נעימות. המצב הזה כבר קיים אצל הבורא. אנחנו פה נמצאים בשלב ביניים. אצל השם יתברך, העתיד כבר קיים. והדבר הזה היה, יש איזה הכרח מסוים שכך השתלשלו הדברים. נכון? לכן אצל השם יתברך אין עבר, עתיד והווה. הכל כבר מצב שהוא קיים. אצלנו זה מבחן לעבר עתיד וזה. כלומר, רציתי להדגיש שמבחינת המלכות יש עכשיו את הבחירה. אבל הדבר הזה ברור שזה מה שיקרה. כמובן, לא יכול לקרות משהו אחר. כי ברגע שיש אור שמשפיע ויש רצון, אז השם יתברך כבר ידע איך כל דבר יפעל במצב, בסיטואציה מסוימת. כמו שאנחנו אומרים, שיש לנו ניסיונות בחיים. השם יתברך יודע כל ניסיון, אם האדם יתגבר עליו, הוא לא יתגבר עליו. זה לא סותר את זה שלאדם עצמו יש בחירה באותו רגע. ומרגיל לעניין של בחירה חופשית, בחירה חופשית. הסתירה של זה, אולי בזה אני אסיים. האבא, יש לו כמה ילדים.
כל ילד הוא מכיר את האופי שלו ואת התכונה שלו. הוא יודע, יש ילד, אני אגיד לו, כך תעשה את זה ואת זה. הילד הזה יעשה את זה בשמחה, בריצה. הילד הזה ינסה להתווכח. הילד השלישי, הוא יעשה אבל בעצלות. יש ילד אולי שלא יעשה. האבא מכיר את הטבע של כל ילד, והוא יודע בדיוק כל ילד איך הוא יגיב. זה ברור לו. כל אחד מאיתנו פה, יש לו ילדים, יצדיק אותי שזה המצב. זה לא סותר את זה שכל פעם שאבא אומר לילד לעשות משהו, מבחינתו זה עכשיו ניסיון חדש, בחירה חופשית חדשה, אם לעשות ואיך לעשות, כמובן? זה שאבא יודע, זה לא סותר את זה שלילד יש בחירה חופשית. זו התשובה לכל מה ששואלים. אם הקדוש ברוך הוא יודע את העתיד, אז איפה הבחירה חופשית? אין שום סתירה. אלא אנחנו, יש לנו כל פעם ניסיון בחירה. השם יתברך, אצלו כבר הכל. אנחנו כעיקרון, בדרך עבודת השם, לפני, לא צריכים לחשוב מה השם יתברך, חושב, רוצה, יודע. אנחנו צריכים לעשות את הכי טוב שאפשר, שהמעשים שלנו תהיה עם השפעה טהורה. בדיעבד, הכל זה מת השם. גם העבירות שלנו, אומנם אדם ייתן את הדין על העבירות, אבל גם העבירות זה מת השם יתברך. כמובן, הכל זה השגחה. אנחנו אפס, אנחנו כלום. והשם יתברך ידע אם נקשר או לא נקשר. אז לכן, צריך הבחן גמור. כשאני בא לעשות מעשה, אז אני צריך, יש לי התמודדות, בחירה, הכל תלוי בי. מעשים שלי, הכל זה אני. בדיעבד, שבריר שנייה אחרי המעשה, הכל זה השם יתברך. כל העבירות גם שעשיתי, וכל המצוות שעשיתי, זה הכל מאיתו יתברך. צריך את העניין הזה לדעת טוב, זה גם נותן ענווה לאדם, שיודע, אין לו מה להתגאות, עשיתי ככה ועשיתי ככה, הכל זה מאיתו יתברך. ברוב רחמה וחסדיו, נתן לי את הרצון ואת היכולת, את האפשרות, ובעיקר את הרצון לעשות את הדברים הללו. מה הסיבה? הרבה סיבות למקום. זה בדיעבד. אבל זה לא סותר, אני מדגיש, שאנחנו באים לעשות, יש לנו את הניסיון, אנחנו צריכים לחשוב על שכר ועונש, ולעשות את הדברים במקסימום שאפשר. לא הספקנו הרבה.